בשיעור הקודם דיברנו באריכות על הסיבה שלא עושים קידוש בליל שבת בשעה השביעית, שלפי הגישה של הרבה זה בגלל חשש של סכנה. דייקנו שם בדברי אדמור הזקן בסימן רש"א סעיף ג', שאדמור הזקן כותב שבשעה השביעית שולט מזל מאדים והסמך מהם מושל עליו. זאת אומרת שאדמור הזקן מדגיש לגבי השעה השביעית שני דברים. גם את שליטת כוכב מאדים וגם את שליטת הסמך מהם על כוכב מאדים. למה צריך להגיע לשני הדברים? גם לשליטת מזל מאדים וגם לשליטת הסמך מהם עליו? אז הסברנו שיש כאן שילוב של שני גורמים שמעוררים יחד את הכוחות השליליים שעלולים להביא לפורענות. יש כאן גם עניין גשמי וגם עניין רוחני. היין הגשמי מעורר את מזל מאדים, כי יין כשלעצמו הוא דבר ששייך לפורענות ויכול להביא פורענות, כמו שהגמרא אומרת ביומה, שלמה קוראים לו יין ולמה קוראים לו תירוש? קוראים לו יין כי הוא מביא יללה לעולם, וקוראים לו תירוש שכל המתגרה בו נעשה רעש. יין היה גורם לפורענות במקרים רבים, למשל אצל נוח שכתוב וישת מן היין וישקר ויתגל בתוך אוהלו, ובמקרים נוספים. כיוון שיין עלול להביא לפורענות, ממילא השילוב בין יין למזל מאדים הוא לא טוב, הוא לא רצוי. כי יין יכול להביא פורענות ומזל מאדים הוא השורש של הפורענויות בעולם. זה עניין אחד. ועניין נוסף, הזכרה של דברי שבח וקידוש על יום השבת, שזה דבר רוחני שמחזק את הקדושה בעולם, מעוררת את התנגדות הסמך מהם, הסתרא אחרא, לקדושה הרוחנית הזאת. הזהירות לא לעשות קידוש בליל שבת בשעה השביעית נובעת מצירוף ששני הדברים הללו יחד. אמירה של דברי שבח וקדושה תוך כדי התעסקות עם יין בשעה ששולט במזל מאדים, זה עלול לעורר ולהביא לפורענות. בזה הסברנו למה מותר לעשות קידוש, למה בשעה השביעית מותר להתפלל מעריב, וגם מותר בשעה השביעית לעשות הבדלה על יין, וגם מותר סתם לשתות יין. רק קידוש בשעה השביעית אסור לעשות. הסיבה לזה היא בגלל שקידוש בשעה השביעית, בקידוש בשעה השביעית יש שילוב של שני הדברים יחד, גם חיזוק של הקדושה וגם התעסקות עם יין, וזה מה שעלול לעורר את הסתרא אחרא ששולטת על מזל מאדים ולהביא לפורענות. יש כאלה שאומרים שהזהירות מקידוש בשעה השביעית היא רק אם הקידוש נעשה על יין אדום. אבל אם הוא נעשה על יין לבן, אין בעיה לקדש בשעה השביעית. הסברה של אותה שיטה היא שמה שמעורר את מזל מאדים זה לא עצם ההתעסקות עם יין בשעה הזאת, אלא מה שמעורר את מזל מאדים זה התעסקות עם יין אדום דווקא. כי ליין אדום יש כוח מיוחד לעורר את מזל מאדים. זה שליין אדום יש כוח מיוחד לעורר את מזל מאדים, אפשר למצוא לזה מקור מעניין בדברי הרבינו בחיי, על פסוק בפרשת תולדות שכולנו מכירים. איסוף ביקש מיעקב אבינו, על איתי נינה מן האדום האדום הזה. האדום האדום הזה. מה פשר הכפילות במילה האדום? למה איסוף אמר את המילה הזאת פעמיים, וגם תורה חוזרת על המילה הזאת פעמיים? יש כאלה שמסבירים, שפשוט היה מדובר שם בתבשיל אדום שעשוי מעדשים אדומות. לזה הוא התכוון בכפילות שלו. יש מפרשים אחרים שמסבירים שאיסוף דיבר מתוך רעב ועייפות גדולה, כפי שתורה מספרת, אז הוא היה חסר סבלנות ולכן הוא כפל את עצמו פעמיים במה שהוא אמר. אבל הרבנו בחיי כותב הסבר נוסף שנוגע לענייננו. הוא כותב שהאכילה של דבר אדום מעוררת את מזל מאדים. לכן איסוף ביקש על איתי נינה מן האדום האדום הזה, הוא רצה שהמאכל האדום שהוא אוכל יעורר את מזל מאדים, שהוא היה המזל של איסוף, כי איסוף הוא אדום. אז נחזור לענייננו. אלו שאומרים שהאיסור לקדש בשעה השביעית הוא דווקא על יין אדום, זה בגלל שליין אדום יש כוח מיוחד לעורר את מזל מאדים, וזה מה שיוצר את החשש לסכנה בשעה הזאת לפי הדברים שלהם. אבל
למרות שלצבע האדום יש באמת כוח מיוחד לעורר את מזל מאדים, כמו שראינו בה בחיי, בכל זאת לענייננו זה לא שייך. כי בדברי אדמור הזקן בענייננו אין שום רמז לזה שהזהירות לא לקדש בשעה השביעית היא רק אם הקידוש נעשה על יין אדום. אדמור הזקן כותב בסתם, באופן סתמי, שהזהירות היא לא לעשות קידוש בשעה השביעית. הוא לא כותב שהזהירות קיימת רק אם הקידוש נעשה על יין אדום, אז משמע ברור שלפי דעתו הזהירות הזאת קיימת גם ביין לבן? ובפרט שאדמור הזקן הרי מתייחס בפירוש בהלכות קידוש לאפשרות של קידוש על יין לבן, ואדמור הזקן כותב בסימן רישא עין בי סעיף ד' שאפשר לקדש על יין לבן. אדמור הזקן פוסק כמו השיטות שסוברות שאם היין האדום והלבן הם באותה רמה של יין, והיין האדום לא משובח יותר מהלבן, לא צריך לחזר אחרי יין אדום דווקא, ואפשר לקדש על יין לבן. אם כך, אם לפי דעת אדמור הזקן, הזהירות לא לעשות קידוש בשעה השביעית הייתה על יין אדום דווקא, אדמור הזקן היה צריך לציין את זה בפירוש. מזה שהוא סותם, כותב בסתם, באופן סתמי, זאת אומרת, שאסור שלא לקדש בשעה השביעית, משמע שהזהירות הזאת קיימת גם ביין לבן. זאת אומרת, שעצם ההתעסקות עם יין, לומר עליו דברי שבח וקדושה של יום השבת, זה מספיק כדי לעורר את הסתרא אחרא, לפעול באמצעות מזל מאדים, כמו שאמרנו קודם. כדאי לציין, שבספר מוגני אברום כתוב שהזהירות לא לקדש בשעה השביעית קיימת רק כאשר עושים קידוש על יין, אבל אם עושים קידוש על חלות מותר לקדש בשעה השביעית. הדברים הללו משתלבים היטב במה שאמרנו, שמה שעלול להביא את הסכנה בשעה השביעית זה שילוב של אמירת דברי שבח וקידוש עם זה שהאמירה נעשית על יין, וממילא אם האמירה נעשית על חלות שאין כבר את הגורם הנוסף של היין, כבר אין חשש של סכנה. כאן אי אפשר לדחות ולומר, כמו שאמרנו לגבי היין הלבן, שמזה שאדמור הזקן כותב באופן סתמי שלא לקדש בשעה השביעית, משמע שאסור לקדש על שום דבר, גם לא על חלות. אם היה מותר לקדש על חלות, אדמור הזקן היה צריך לומר את זה בפירוש. זה לא כך. כי אדמור הזקן פוסק בסימן רישא עין בי סעיף י' א', שבליל שבת צריך לעשות קידוש דווקא על יין ולא על חלות ולא על שאר משקים, והערכנו בזה בשיעורים הקודמים. אם כך, זה שאדמור הזקן לא כותב בפירוש שבשעה השביעית מותר לעשות קידוש על חלות ואין בזה חשש של סכנה, זה לא ראיה שיש בזה חשש סכנה. כי זה שאדמור הזקן לא כותב את זה, זה בגלל שלפי דעתו בליל שבת צריך פשוט לעשות קידוש על יין ולא על שום דבר אחר. אבל באופן תיאורטי, אם לאדם אין יין בשום אופן, והוא נאלץ לעשות קידוש על חלות, אז מותר לעשות קידוש בשעה השביעית על חלות. כי בזה אין חשש על סכנה. אז הסברנו את סיבת ושורש הסכנה לעשות קידוש בשעה השביעית, שזה בגלל השליטה של מזל מאדים. אבל עדיין נשאלת בעניין הזה, לכאורה, שאלה קשה מאוד. לכאורה צריך להבין, למה לפי המנהג שלנו חוששים לסכנה בקידוש בשעה השביעית? הרי יש כלל והבטחה, הבטחה ברורה, ששומר מצווה לא ידע דבר רע. והרי הבאנו בשיעור הקודם את הדברים של הרבה, שהטעם של השיטות שלא חוששות לעשות קידוש בשעה השביעית, זה בגלל ששומר מצווה לא ידע דבר רע. ואם כך צריך להבין, למה לפי המנהג שלנו כן חוששים לזה? וכי אנחנו לא סומכים על ההבטחה של התורה ששומר מצווה לא ידע דבר רע? יותר מזה, בסימן תופנון ה' אדמור הזה כן פוסק לגבי מקרה ששאבו מים שלנו בשביל אפיית מצות מצווה של פסח, ואחר כך נפטר יהודי בשכונה, שהדין הוא שצריך לשפוך את כל המים שבשכונה בגלל חשש של סכנה. אומר אדמור הזקן שאף על פי כן לא צריך לשפוך את המים שלנו. למה? כי כתוב ששומר מצווה לא ידע דבר רע, אז מותר להשתמש בהם. ואדמור הזקן מוסיף ואומר שאפילו אם אפשר למצוא מים אחרים ללישת המצות,
והאדם הזה רוצה להחמיר על עצמו, ולשפוך את המים הללו, ולקחת מים אחרים. אומר אדמו"ר הזקן, לא טוב הוא עושה, שנראה כמזלזל במאמר הכתוב, שומר מצווה, לא ידע דבר רע. אם כך לא מובן בכלל, איך בעניין הזה של קידוש בשעה השביעית, אנחנו חוששים לסכנה, ולא אומרים שכיוון שאדם עושה קידוש ומקיים מצווה, אז שומר מצווה לא ידע דבר רע, ועשיית הקידוש לא תביא אותו לשום סכנה. השאלה לכאורה היא קשה מאוד. אז ייתכן להסביר את הדברים כך, ובהקדים, שאחרי שאדמור הזקן הביא את דברי היש נזהורים שלא לעשות קידוש בשעה השביעית, אדמור הזקן כותב משפט. הוא כותב כך, הוא כבר נתבאר שלכתחילה יש לו לקדש מיד בבואו מבית הכנסת מבעוד יום. הרבה, המכתב הזה מופיע בשולחן מנחם, הרבה הבין את דברי אדמור הזקן הללו בדרך מחודשת, שאדמור הזקן בשולחן ערוך באמת לא חושש לדעת היש נזורים, ואדמור הזקן סובר שאדם צריך לעשות קידוש מיד כאשר הוא בא מבית הכנסת, למרות שלפעמים זה יהיה בשעה השביעית. כי לפי דעת אדמור הזקן בשולחן ערוך, יש זמן קבוע לקידוש, והזמן הוא מיד כאשר באים מבית הכנסת. הזמן הקבוע הזה של הקידוש מיד כשבאים מבית הכנסת, הוא נכון, הוא קיים, בין אם אדם הגיע מבית הכנסת בשעה השישית, ובין אם הוא הגיע מבית הכנסת בשעה השביעית, שאז שולט מזל מאדים. הכי חשוב, על פי דין, זה לעשות קידוש מיד כשבאים מבית הכנסת, ולא משנה מה תהיה השעה אז. זוהי שיטת אדמור הזקן בשולחן ערוך. ופה נשאלת השאלה, מה ההסבר בזה? למה אדמור הזקן לא חושש באמת? לדעת היש נזורים, שיש סכנה בקידוש בשעה השביעית. הרבי לא מסביר את זה, הרבי רק מסביר את הגישה של אדמור הזקן. שאדמור הזקן באמת לא סובר כדעת היש נזורים. אבל כמו שאמרנו, נשאלת השאלה, באמת למה אדמור הזקן לא חושש לשיטה הזאת? אז אפשר לומר שזה שאדמור הזקן לא חושש לדעת היש נזורים, זה באמת בגלל ההבטחה ששומר מצווה לא ידע דבר רע. אלא שאדמור הזקן בא להסביר איזה מצווה יש כאן, שבגללה ובזכותה הוא לא ידע דבר רע. לכאורה, מה אכפת לך שהוא ידחה את הקידוש קצת ויעשה אותו אחרי השעה השביעית? איזה מצווה יש לעשות את הקידוש דווקא בשעה השביעית? ועל זה אומר אדמור הזקן שהמצווה היא הדין שצריך לעשות קידוש מיד כאשר באים מבית הכנסת. וממילא בזכות המצווה הזאת לעשות קידוש מיד כאשר באים מבית הכנסת, הוא לא ידע דבר רע והוא לא ייכנס לסכנה גם אם הקידוש יהיה בשעה השביעית. מה העניין לעשות קידוש מיד כשבאים מבית הכנסת? אז זה בנוי על הדין שהדבר הזה כן כותב בסעיף שלפני זה, בסימן ראש עין א' סעיף בייס, שצריך לעשות קידוש סמוך ככל האפשר לכניסת השבת. וממילא, כיוון שצריך לעשות קידוש מיד כשבאים מבית הכנסת, כי מצווה שהקידוש יהיה סמוך לכניסת השבת, ממילא, המצווה הזאת לקדש סמוך לכניסת השבת, שהיא זו שגורמת שאדם יעשה קידוש מיד כאשר הוא בא הביתה, היא שומרת ומגינה שהאדם לא ייכנס לחשש של סכנה בגלל שהקידוש נעשה בשעה השביעית. ולכן מותר וצריך לעשות קידוש מיד כשבאים מבית הכנסת, לפי אדמור הזקן, אפילו אם זה יוצא בשעה השביעית. כי יש לו מצווה לקדש מיד. אז המצווה לקדש מיד תשמור שמזל מאדים והסמך מהם לא יזיקו לו בגלל הקידוש שהוא עשה בשעה הזאת. על פי זה נוכל להמשיך ולבאר בדרך אפשר גם את הטעם שלפי המנהג שלנו כן מקפידים על דברי היש נזורים ולא עושים קידוש בשעה השביעית ולא אומרים ששומר מצווה לא ידע דבר רע. כי אפשר לחדש ולומר שהדבר הזה נובע באמת מהחילוק בין מנהג העולם למנהג חב"ד לגבי זמן התפילה בליל שבת שהערכנו בה בשיעורים הקודמים. לפי המנהג של העולם, או יותר נכון המנהג שמובא בשולחן ערוך,
ואותו דבר מובא בשולחן ערוך אדמו"ר הזקן, באותו סימן, בסימן ר' א', בהלכה הזאת גופה, בסעיף בייז. לפי המנהג שמובא בשולחן ערוך, שבליל שבת מתפללים מוקדם, ומקבלים את קדושת השבת מוקדם באמירת בורחו וב-18, עוד לפני צאת הכוכבים. אז אם כך, הזמן שבאים הביתה אחרי התפילה, הוא יחסית קרוב לזמן כניסת השבת אצל האדם, שהייתה בזמן שהוא אמר בורחו והתפלל 18. למה? כי לפי מנהג העולם, או המנהג שמובא בשולחן ערוך, לכו נרננו וקבול השבס, אומרים כבר מבעוד יום, עוד לפני השקיעה. ואז קדושת השבת לא נכנסה, כי אמירה של מזמור שיר ליום השבס וכולי מועיל רק לקבל איסור מלוכה. כאשר אדם אומר בורחו או 18, הוא מקבל את קדושת השבת, והוא עושה את זה לפי מה שמובא בשולחן ערוך שם, עוד זאת אומרת עוד לפני צאת הכוכבים. ואז יוצא כמה נשאר לו לומר מי בורחו עד עולנו, זמן קצר. יוצא שאדם מגיע הביתה אחרי התפילה, זמן לא ארוך, אחרי כניסת קדושת השבת אצלו, שהייתה בבורחו או ב-18. וממילא, במצב כזה פוסק אדמו"ר הזקן, שיש על האדם מצווה לעשות קידוש, מיד כאשר הוא בא הביתה, כי יש מצווה שהקידוש יהיה סמוך ככל האפשר לכניסת השבת, וכניסת השבת נפעלה אצלו על ידי אמירת בורחו ותפילת 18, זמן לא ארוך לפני שהוא הגיע הביתה. אז כיוון שיש בזה מצווה, שומר מצווה לא ידע דבר רע, ואין חשש לעשות קידוש בשעה השביעית. מה שאין כן לפי המנהג שלנו, שאנחנו מתחילים לחון הרננו וקבול השבס רק אחרי צאת הכוכבים, ובדרך כלל אנחנו מתחילים את זה גם משך זמן אחרי צאת הכוכבים. אז עד שאנחנו מגיעים הביתה, עובר הרי זמן ממושך מאוד מכניסת קדושת השבת ועיצומו של יום שחלה עלינו מעצמה בצאת הכוכבים, כפי שהערכנו בשיעורים הקודמים. זאת אומרת, עובר הרבה מאוד זמן. למה? כי רק משך זמן אחרי צאת הכוכבים, שאז חלה עלינו קדושת השבת, אנחנו מתחילים לחון הרננו. אז עד שאנחנו מגיעים הביתה, עובר הרבה זמן מחלות קדושת השבת שנפעלה בצאת הכוכבים, וממילא אפשר לחדש ולומר שבמצב כזה, כמו המנהג שלנו, כבר אין מצווה ממשית לקדש מיד כשבאים הביתה. כיוון שגם אם יעשו קידוש מיד כשבאים הביתה, הקידוש בין כך לא יהיה סמוך לכניסת השבת. והרי מי סירב? מה אנחנו צריכים יותר מההנהגה של הרבה? הרבה נכנס לחדר שלו בליל שבת אחרי מעריב, ולעיתים הרבה התעכב שם משך זמן ארוך עד שהוא יצא הביתה, בשנים שהוא היה הולך הביתה, או בשנים שהוא היה הולך לספרייה אחרי טוב שנמתחס, שהרבנית הייתה באה לספרייה, ושם הרבה היה עושה קידוש. אז הרבה התעכב שם הרבה זמן, והוא לא יצא מהחדר שלו לעשות קידוש מיד אחרי מעריב. ולכאורה, איך זה ייתכן? הרי הלכה מפורשת בשולחן ערוך אדמו"ר הזקן, שצריך לעשות קידוש מיד כשבאים מבית הכנסת. אז לכאורה צריך לומר, כמו שאמרנו, שהיות שלפי המנהג שלנו מתחילים קבול השבס רק אחרי צאת הכוכבים, אז יוצא שעד שמגיעים הביתה מבית הכנסת עובר משך זמן ארוך מכניסת השבת, ממילא כבר אין מצווה. אין מצווה או אין מצווה משמעותית לקדש מיד כשבאים מבית הכנסת. אז נחזור לענייננו. לפי זה, כיוון שלפי המנהג שלנו, אם אדם יקדש מיד כשהוא בא הביתה, הוא לא יקיים ממש מצווה, כיוון שבין כך הקידוש שלו לא יהיה סמוך לכניסת השבת, ממילא כבר אין את העניין של שומר מצווה לא ידע דבר רע, אם אדם יקדש דווקא כשהוא בא מבית הכנסת, כי אין כאן כבר קיום מצווה ממשית. לכן לפי המנהג שלנו, מקפידים לא לקדש בשעה השביעית. לפי המנהג שלנו, מחכים עד שתעבור השעה השביעית, ואז עושים קידוש בלי שום חשש של סכנה. לסיום, נעסוק בפרט נוסף בעניין, איך קובעים מתי היא השעה השביעית. אדמו"ר הזקן כותב כך, יש נזרים שלא לקדש בשעה הראשונה של הלילה. והוא מוסיף בסוגריים, דהיינו שעה שביעית
אחר חצות היום. זאת אומרת, שהזמן המדויק לשליטת מזל מאדים הוא בשעה שביעית אחרי חצות היום. אחרי שעברו שש שעות שלמות מחצות היום ומתחילה השעה השביעית, אז מתחיל לשמש מזל מאדים למשך שעה, ואז אסור לעשות קידוש. אנחנו יודעים שהשעה שלא עושים קידוש בליל שבת היא שעה קבועה. נניח בקראונית זה מ-6 עד 7, ובארץ זה מ-20 ל-6 עד 20 ל-7. ונשאלת השאלה, איך ייתכן שזוהי שעה קבועה? הרי מדובר בשעה שביעית מחצות היום, כמו שאמרנו. אז אם כך, תחילת השעה השביעית הייתה צריכה להשתנות כל הזמן, בהתאם לזמן של חצות שמשתנה כל הזמן. איך ייתכן שאין שינוי בזמן השעה השביעית בין הימים הארוכים של הקיץ לבין הימים הקצרים של החורף? הרי הזמן של חצות משתנה. דבר נוסף שצריך לברר בקשר לשעה הזאת, ששולט במזל מאדים וצריך להיזהר לא לעשות בקידוש, האם השעה הזאת היא שעה זמנית או שהיא שעה של 60 דקות? שהרי כל הזמנים ההלכתיים, כמו זמן קרישמה, זמן תפילה, פלגה מנחה, מנחה קטנה, זמן איסור אכילת חמץ, זמן ביור חמץ וכולי וכולי, כל הזמנים ההלכתיים נקבעים לפי שעה זמנית ולא לפי שעה של 60 דקות. אם כך צריך לברר כמה דקות יש בשעה הזאת ששולט במזל מאדים, האם מדובר על שעה של 60 דקות או שמדובר על שעה זמנית שיכולים להיות בה יותר מ-60 דקות וגם פחות מ-60 דקות. אז הרב נוגע בנקודות הללו והרב אומר כך, א', השעה השביעית היא שעה של 60 דקות, כי ההילוך של כוכבי הלכת והשליטה של כל אחד מהם בעולם היא בשעות של 60 דקות ולא בשעות זמניות. ב', השעה השביעית נקבעת לפי הזמן הממוצע של חצות במהלך השנה כולה, ולכן לא משנה מתי הוא זמן חצות האמיתי כל שבוע, וזה לא ישנה את תחילת הזמן השעה השביעית של אותו יום שישי. כי השעה השביעית לא נקבעת כל ערב שבת בנפרד לפי הרגע, לפי הדקה שבה היה חצות באותו יום, אלא השעה השביעית נקבעת לפי הזמן הממוצע של חצות במהלך כל השנה כולה. הזמן הממוצע של חצות במשך השנה בקראונייטס זה 12 בצהריים, כי הזמן של חצות נע במהלך השנה בקראונייטס בין 20-12 לבין 12-20. לכן תחילת השעה השביעית נקבעת בקראונייטס בשש בערב, כי אז היא תחילת השעה השביעית אחרי חצות היום הממוצע. השעה השביעית, שהיא שעה של 60 דקות, כמו שאמרנו, נמשכת מ-6 עד 7, כמובן בשעון חורף. בארץ ישראל נוהגים שהשעה השביעית היא מ-20 ל-6 עד 20 ל-7, ולא מ-6 עד 7. וזה בגלל שזמן חצות הממוצע בארץ במשך השנה הוא לא 12 בצהריים, אלא 20-12 בצהריים. אני מדבר כמובן לפי שעון חורף. כפי שאפשר לראות בלוח, שזמן חצות בארץ ישראל נע במשך השנה בין 11-20 לבין 12 בצהריים, הזמן חצות הממוצע הוא 20-12, ולכן תחילת השעה השביעית מחצות היום היא תמיד ב-20-6. זה שהולכים לפי זמן חצות הממוצע ולא לפי זמן חצות האמיתי כל שבוע, אז הרב כותב, הוא כותב כך, שהוא אומר, כך ראיתי נוהגים המדבר. כך ראיתי נוהגים, שלא תורכים לברר כל שבוע מתי הוא חצות האמיתי באותו יום, אם זה בגלל, אומר הרב, שהם תרודים בהכנות לשבת, ואם זה בגלל שלא תמיד קל לברר את זה, הרב מוסיף, שכיוון שנהגו כך ללכת אחרי חצות הממוצע ולא אחרי חצות האמיתי, יש בזה העניין שכיוון דדש וברבים שומר פתאים השם. הערכנו במושג הזה בשיעור הקודם. אבל הרב מוסיף שבבית של אבא שלו ובבית של הרב רייץ היו בלאו הכי מקדשים זמן רב אחרי השעה השביעית, כך שלא הייתה אצלם השאלה אם ללכת אחרי חצות הממוצע או אחרי חצות האמיתי, כי הם בין כך היו עושים קידוש הרבה אחרי חצות האמיתי.